שם במעטפות נמצאת הקבוצה ורודה 11 חניכים מחכים לחלק פעם 17 שיש בוקר טוב לכולם! איך עבר הלילה? מי רוצה לספר מה קרה לו? אבל לא, אני אתחיל. טוב, אני מזכירה בלילה, נעלמו לי 3 חניכים. מה משנה? קיצר, אני עוברת חדר, ופותחת את הדלת ושואלת, יש פה חניכים בנים? לא! קיצר, אני פותחת את הדלת של החדר שלהם, עומדים 2 בנים מאריאל, הפעם בלי חולצה ולא נכנסתי, ואני אומרת להם, איפה החניכים שלי? והם אומרים לי, בדוק בחדר של הבנות? תראה מה גרמת! אריאל! שקט! שירה! די! בדק בארונות שלנו? קיצר, הם התחבאו מתחת החדר של עצמה, סתומים! יש פה קיבל שלך לזה לשקט! מיקי סתום מדבר ותעבור שם זה השולחן. קוראים לי ישראל! זה אותו דבר, זה לא משנה. מי החניך ה-12 שהגיע? שחף תעמוד ותענה. אתה רוצה? טוב, היום אנחנו הולכים לשחק. אתה יושב. מה אתם עושים בטלפון? נראה לך שאמא שלך יותר חשובה מהפעילות? תביא לי עכשיו את הטלפון. עכשיו את הטלפון. עכשיו שבו בשקט. תודה. טוב, היום נשחק הרוצח. אבל חייבים לשחק את זה עם הסכין פיפי. מה, אתם לא יודעים מה זה? טוב, אז עושים בוקר טוב מיקי, זרקו איך הסכין פיפי! טוב, רגע טוב בימה. עבור 20 סיבובים. אני חושב ששחף לא רוצחת. שחף, את הרוצחת. לא, זאת לא אני. זאת תמר הרוצחת, היא מנסה להפליל אותי. מה? כן, זאת תמר. מי חושב שזאת תמר? לא. אני חושבת בישראל! עכשיו אני אומר שאתה! אני המדריך, בשם! אני גם חושבת שזה ישראל! נשאר אותך הבא! מה נראה לך שאתה? אתה היית בצבא? היית לוחם קרבים? יאללה קום, יש לך עוד איזה צורתי, תביא לי את אתה. שם שמה!